ולפנתנו הקבועה מדיום שני, חדשות המוזיקה עם דקל פלד. שלום דקל. שלום עקיבא. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? איך עבר עליך השבוע? היה שבוע קצת מאתגר, הייתי קצת חולה, אבל ברוך השם חזרתי בריא וגם עם דברים יפים. בבית, לאסוף קצת מוזיקה. כן, יצאו דברים טובים, יצאו דברים חדשים בשבוע הזה. ובריאות איתנה. תודה רבה. בוא תספר לנו מה חדש במוזיקה. יש זמר שכולנו מכירים, אני מאמין, בטח צופי דברות, רץ כאן הרבה אצלנו, שנקרא אסף הרוש, חמוד כזה, בחור עם פאות, חסיד ברסלב, שר מדהים מדהים מדהים, הוציא שיר חדש, שנקרא לחיות עוד פעם, כתב והלחין, ולהפקה מוזיקלית מאור שושן הגדול, עם קליפ יפהפה, בוא נראה. זה כמו כוכב נופל, שמתפלל, שהלוואי, וישאר בו טעם כמו אבק לוחש מתוך האש אני מבקש לחיות עוד פעם עוד יום עובר מהר עוד יום אני עובר על כל שורה שביומן כאן מלא ופה חסר כאן יכולתי קצת יותר אחרי הכל רק בן אדם והשמיים יעידו אם תשאלו הם יגידו שאף פעם לא חשבתי לוותר ואחריי עוד יבינו בבקשה שיבינו שהיינו רק צריכים להסתדר דקל, אני מסכים איתך, באמת הוא שר יפה שר מדהים תגיד לי, כבר לפני שאתה עובר לאייטם הבא מתי אתה תשאיר לנו? אני בעזרת השם, אתם יכולים לבוא כל יום בין שתיים, לא, אני לא שר, אני לא מהתחום אוקיי, השיר הבא שקט, ככה זה נקרא אלירן כהן בחור גם, קודם כל זמר מעולה, אבל הקטע שיש לו סיפור מדהים, הבן אדם מגיע מתחום המוזיקה האלקטרונית, אחד הדי-ג'יים הטובים שהיו בארץ, ממש אחד המוכשרים, בן אדם מדהים, אף אחד לא ידע כנראה שהוא זמר או מה, וגם הוא חזר בתשובה, והתחזק ונהיה ממש ממש אישיות. עכשיו הוא מוציא שיר ראשון, שיר בכורה, כזמר במוזיקה היהודית, שזה בכלל מפתיע, נקרא שקט. הוא חיפש את השקט. בואו נשמע. כי גם אם לא גדלת בין חכמים, לא תמצא לגוף טוב משתיקה. אז שקט, שקט, שקט. תשחרר את המושכות, ותן לגוף לנחות. אז שקט, שקט. מחשבות הולכות, הולכות, הולכות נעלמות. כן, אחרי שהוא הופיע בבמות בכל אירופה, ועכשיו הוא מוצא את השקט, ממש ממש יפה. מדהים. תן לנו... משהו מעולם החתונות? בטוח. אלי קליין, זמר חתונות, יחסית חדש, יחסית צעיר, אבל ממש ממש טוב. אגב, הופיע בחתונה של אח שלי הצעיר. אז הוא מוציא שיר השבוע ממש ממש יפה, זה לא שיר ראשון, בוא נראה קטע. בואי בשלוים, בואי בשלוים, בואי בשלוים, את אלף בעלו. אלי קליין, שאומנם הוא לא בתחילת הדרך, אבל האידיאו לגדולות, קול מדהים, שיר יפה. בוא נעבור לאייטם הבא. אז מקליין לקליין,
עוד זמר חדש, עוד זמר מפתיע, פעם צחי קליין, והוא שר שירים. לא. והוא שר שדווקא שיר, לא קליפ כזה רגיל שאנחנו רגילים לראות, אבל קצת משהו יותר מרגיע ורגוע למילים של הרב קוק. בוא נראה. בשמחה גלויה לארץ החביבה חיבת עולמים ארץ אבות ארץ קודש שבא באושרי שבא באושרי רגלי עומדת רגלי עומדת אגן מלא אור וחוטי פז יריעת חלת מבקת שפריר שמיים בצאת השמש וריח פרחי ושיר הבא, השיר שאיתו נסיים, בחור מוכשר שנקרא רפאל מלול מוציא שיר עם עיבוד ולחן של אלי קליין. אלי קליין זה, מי שמכיר, אלי ואיצי ברי, זה שני אחים שהם ממש עושים, לא אחים, סליחה, הם חברים טובים, אבל הם עושים ממש המון עמוד במוזיקה. כבר חשבתי שהם אחים, מרוב שהם עושים כל כך הרבה דברים ביחד. אז הפעם אלי קליין כותב שיר חדש לרפאל מלול, שנקרא מה הסיפור. זה שיר מדהים, ועל ההפקה של הקליפ והכל, שרולי ברונחר, וגם על העיבודים. בוא נראה. תמיד מתפללים לטוב, מה הסיפור? מה הסיפור? כן, באמת יפה ומדהים, ודקל לכאן אני רוצה להודות לך שאתה בא לכאן מדי יום שני, כאמור, חדשות המוזיקה מדי יום שני כאן איתך עם באולפן, ביחד עם דקל. תודה רבה, נגיד גם תודה ליהודה אהרוני שעוזר בעריכת הפינה הזו, וכמובן שבשבוע הבא נשתדל להביא לכם סקופים קצת טובים יותר, כמו כל פעם. דקל, תודה רבה.